את קלה ונשבת נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשבת נקבלה. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. השבת אנחנו מתחילים מבראשית. ישורון, הכל בסדר? כן, כן. אולי תגיד דבר תורה במקומי? מה קרה? כאב גרון? שאתה יותר מדי בשמחת תורה? לא, ישנתי בסוכה עם קצר. מה, תגיד דבר תורה על פרשת בראשית. בראשית? בראשית זאת הפרשה שלי. נו, מושלני, זו הפרשה שלך, אתה בטוח יודע אותה, אז יש לך איזה דבר תורה להגיד עליה. אבל אני באמצע הלגו. נו, בבקשה. יש לי רעיון. אולי נעשה הצגה. נבנה בלגו ונגיד שזה כמו בריאת העולם. איך זה דומה? אל תדאג, נמצא כבר משהו. לא, מה אתה עושה? הסתכל על מה שאני בונה. מה, למה? כי אם אנחנו כבר בונים משהו לסרטון, אז שיראה יפה. אתה אומר שמה שאני בונה לא יפה? יפה, יפה, אבל תסתכל על זה, אין לזה איך להתחבר עם מה שאני בונה. לא נורא, העיקר שזה נראה כמו לגו. מה, בבריאת העולם, השמש לא יפה בפני עצמה, יפה. העצים לא יפים בפני עצמם, יפים. לא צריך תמיד להסתכל על הכל ביחד. להזכירך, זאת הפרשה שלי. אז אני יודע מה כתוב בה. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. על כל יום בבריאה כתוב רק טוב. והנה פה כתוב טוב מאוד. נו, טוב, אז מה? לא טוב, טוב מאוד. הבריאה מסתיימת רק כאשר הקדוש ברוך הוא מסתכל על הכל, על כל המכלול של הבריאה, ורואה שהכל בסדר. הים משלים את היבשה, הירח משלים את השמש. העולם הוא לא אוסף של פריטים, העולם הוא יצירה אחת שלמה. נו, ומה זה אומר? שלא מספיק שכל אחד מאיתנו יבנה יפה בנפרד, זה צריך להיות יפה ביחד. טוב, אז אני לא בונה. מה, למה? כי יש לי רעיון נוסף של הדבר תורה. בריאת העולם מלמדת שאנחנו חיים בעולם הרמוני. כל פרט משתלב עם שאר הפרטים. גם אנחנו שחיים בעולם הזה צריכים לדעת להתחבר זה עם זה. רק החיבור בין כולנו יוצר עולם הרמוני מאוחד. שבת שלום. שבת שלום, כן. פה אני מציע שזה יהיה ערובה בעצם, ופה אתה מכניס עשן. מה זה? מה אתה עושה? בונה בלגו, מה זה נראה? העולם הוא יצירה אחת שלמה. להגיע, בסדר, סליחה. רק ככה נוכל להגיע למשהו.